ערב טוב לכולם, ערב טוב, אנחנו כאן ברדיו גלי ישראל ב-106.5 FM, 94 FM ו-89.3 FM, כאן ברדיו המקסים הזה שקוראים לו רדיו גלי ישראל בגבעת זאב. איתנו מיכאל אנקרמן, ואנחנו בתוכנית של האקטואליה היהודית לערב שבת פרשת שלח, שלח לך אנשים ויתורו את ארץ כנען. אבי ברמן איתכם באולפן, אנחנו רוצים... כן, להגיד תודה למיכאל אנקרמן שעורך ומסדר לנו את התוכנית פה. אנחנו נהיה פה בתוכנית מאוד מאוד מיוחדת, מרגשת, עם מורנו ורבנו רב שמואל אליהו רבי של צפת כמובן, והצטרפו אלינו גם שני אורחים, אבל בואו קודם כל נגיד ערב טוב למורנו ורבנו. שלום הרב. שלום שלום. מה שלום כבוד הרב? מתרגשים כל שנה לקראת ההילולה של הרב. כל שנה, למרות שעברו 14 שנה, אנחנו מרגישים יותר את גדלותו של הרב, יותר את עוצמתו של הרב, יותר את אורו של הרב. כנראה יש גדולים צדיקים ומצטעים יוצאו במחייהם, זה דבר שהולך ועולה, זה לא סטטי. לאט לאט אתה מכיר יותר. זה דומה קצת, אולי זה חלק מהידיעה שהעולם הולך ומתקדם רוחנית. הוא כל הזמן העולם הוא הולך ומתקדם, הוא יותר משליך מעצמו את האלילים, את האלילות, את כל הרשע שנלווה אליהם. תואבה. את כל התואבה, כל האכזריות והרעות. העולם הולך ומתקדם, מצטבר כזה, ננס לגבי ענק, וגם בצדיקים שהם מגלים את אור השם, אנחנו יותר ויותר מגלים את הנשמה, מתחברים יותר לנשמה ופחות לעטפות. זה מדהים דווקא לשמוע את זה מהבן של הרב. אתה אומר, תשמע, מהבן לא הכיר את אבא שלו בגדלותו ובכל ה... רוממות שלו מתי שהוא היה בחיים, ומילא תלמידים שלאט לאט לומדים יותר וכדומה, אבל איך הרב מסביר את זה? אני, השאלה שלך קשה, אבל התשובה היא גם כלפיך, גם אדם לא מכיר תמיד את נשמתו. כל חטא המרגלים, שהם לא הכירו את נשמתם, הם חשבו שהם חגבים. ולאט לאט הם קולטים שהם לא חגבים, פתאום הם מגלים על עצמם, תגיד מה, אדם לא מכיר את עצמו? קורה? אתה רואה? הנה. כל חטא מרגלים, לא הכרנו את עצמנו. ואנחנו לאט לאט מכירים את עצמנו. אני אתן לך דוגמה מההווה. הרי אחד המשפטים הכי מדהימים שנאמרו כאן מאז שמחת תורה, לא ידענו שיש לנו כזה, כאלה בנים, כאלה... לא ידענו שיש לנו עם כזה, נכון? המשפט שחזר כל כך הרבה פעמים. איזה עם מופלא יש לנו, איזה אנשים מופלאים. כן? וההכרה הזאת היא מאוד משמעותית. אז כן, זה קורה. אנחנו לאט לאט מכירים יותר ויותר, והאמיתי יותר ויותר, ולעומק יותר ויותר. זה דבר מאוד משמעותי. תודה רב, אנחנו... נהיה פה היום בערב עם שני אורחים חשובים שזכו לעבוד ולהכיר את הרב מרדכי אליהו, א', מזוויות קצת שונות, אבל אנשים מהקרובים ביותר. גם הרב מנחם בורנשטיין, שהוא מקים ומייסד ומנהל את מכון פועה ביד רמה, ממש בשליחות הרב מרדכי אליהו. וגם רב דביר זעפרני, שהוא בנו של הרב שמואל זעפרני, אבל גם זה שעורך ומחבר את כל הספרים של הרב מרדכי אליהו, מאז פטירתו, נכון? ממש מאז פטירתו. כן, אז בואו נגיד ערב טוב גם לרב מנחם וגם לרב דביר, מה שלומכם? הרב מנחם. שלום, ובמה ערב טוב, לכבוד הוא לנו להיות שותפים בכזה... מפגש, כי זה באמת, אני חושב שזה מפגש הכי, זה התחושה שהרב תמיד נתן לנו, שהוא אבא שלנו, וככה גם דיברנו אותו, וככה אנחנו מרגישים את המסורת של
ועוד דבר שהיה מאוד חזק באישיותו, זה העובדה שהוא בעצם, הוא בנה אותנו. הוא בנה את כל האנשים שסביבו. ועושה דברים שכשאתה בונה משהו, אז אתה משקיע בדברים שאתה ככה לא יודע ולא מצפה, בהמשך ניתן סיפורים ודברים. אם רק אפשר לבקש ממי שנמצא בטלפון שיש לנו קצת רעשים וכדומה, אם אפשר לדבר ישירות לתוך הפומית ופחות רעשים ברקע. יישר כוח, אני בטוח שכל המאזינים שלנו מאוד רוצים לשמוע את כל הסיפורים לפרטי פרטים. כן, הרב מנחם. אז זה נקודה שאנחנו מאוד מעריכים ומקפיד. היום אנחנו על הרבה דברים מבינים איך הוא בנה את הדברים, וגם האפשרות שהייתה לנו, הייתי אומר לו, הרב, על דבר מסוים הוא אומר קשה או לא, זה אמרתי לו, הרב, אל תגיד לי לא בבקשה, תגיד לי איך כן ומה לעשות. הוא תמיד, בצורה הזאת היה עונה, הוא היה מגביל זמן, הוא מנה את כל האנשים שהיו קשורים אליו, והיה חושב מה יכול לעזור להם, והוא גם, אני שמתי לב, הוא גם למד את האנשים, הוא לא היה עונה אותו דבר לכל אחד. הוא כבר במשך הזמן הכיר את האנשים והכיר את הדרך, ולפי זה הוא היה נותן ועונה ומקשיב, והוא נתן תשומת לב בדברים שאחר כך למדתי. אוי, כמה טוב שהוא חשב על הנקודות האלו. אני אשלים למה שאומר הרב מנחם. פגשתי רבנים שהיום מכהנים, אבל כשהם היו אברכים צעירים, אז הם באו לשאול את הרב שאלה, והרב נעלה להם תשובה, והם ככה פנו לצאת החוצה וללכת. הרב אמר, רגע, אתה לא שואל למה? אתה לא שואל למה אמרתי לך ככה? ובאופן זה, הם אומר, הרב כבר אז נטע בי את התחושה להבין מה קורה, איך קורה. הוא אומר, זה דבר מדהים. היום אני מבין שבדיבור ההוא, כשהייתי נער, בחור צעיר, אברך צעיר בישיבה, כבר הרב נטע בי את הידיעה, את הדרך, כדי שאני בעתיד אוכל להשתמש בה. מדהים. זה טוב שאנחנו מרגישים את הדברים, ואני חייב להגיד, זאת אומרת, בהרבה דברים, אני דמות יוקנו עומדת לי מול העיניים, ואני שואל את עצמי, מה הוא היה אומר לי, מה הוא היה עונה, איך הוא היה מגיב, וזה נותן לי אפשרות לענות על הרבה דברים שלא הספקתי לשאול אותו לצערי. ואני מקווה שאני מדייק, זה מה שאני מתפלל ומבקש, שאני אדייק בדברים, ו גם היה לו חשוב בכל דבר של לתת את המידע. הוא היה אומר לי, כשישבנו לערוך את דרכי טהרה, אחר כך נספר אולי עוד את המסיפורים על זה, הוא היה אומר, אני רוצה מבקש ממך שכל דבר שבעולם הרפואה שקשור לזה, שיהיה התייחסות הלכתית, שלא יהיה חסר, שלא יגידו שזה לא כתוב ולא מעודכן ולא, ואני חושב שזה נקודה מאוד מוטיב וחשובה. רב שמואל? רב מנחם? כן. כן, נתקעת לנו שם שנייה אחת. אמרת שצריך להיות עדכני מבחינת רפואה גם, ולא רק מבחינת הלכה.
כן, זאת אומרת, גם התייחסות הלכתית לכל מיני פעולות שעושים היום הרופאים, ודברים שקשורים בהלכות נשים, הלכות מידה, זאת אומרת, מה היום הרופא עושה? וזה נקודה שהיה מאוד מאוד חשובה לו. ולפעמים זה היה דברים חשובים שלא הבנתי. אמרתי לו, הרב, זה עוד בהתחלה, תכתוב שזה בהתחלה וניתן התייחסות. והיום זכיתי, יש דברים שרק היום עולם הרפואה עושה, והספקתי כבר את מה לשאול אותו אז, כי כל קרץ שהייתי ואלו דברים חדשים, מיד שאלתי הרב, מה דעת הלכה בדברים האלו? וזה מאוד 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 משמעותי מבחינת עצם הדברים. מדהים. וזה עוזר לנו, ברוך השם, עד היום. מדהים. הרב בונשטיין, אנחנו שומעים את הדברים שהרב בונשטיין אומר, ואנחנו אומרים, רגע, יש פה יהודי שגדל על ברכי אביו, הרב שמואל זעפרני. קוראים לו הרב דביר זעפרני, והוא היום עורך וכותב את הספרים של הרב. בוודאי גדלת לראות את הרב וכדומה, אבל עצם זה ש... הנה, אני שומע את הרב בונשטיין שאומר, טוב, שמעתי כך, מה הוא היה פוסק היום? אני לא יודע עד כמה אתה זכית להיות ביחד עם הרב דווקא בפסקי ההלכה, אולי תרחיב לנו קצת כדי שנוכל להבין לעומק יותר את הנעליים אליהם נכנסת, נעליים כאלה גדולות. ערב טוב לרבנים. ערב טוב. אני חושב שאחד הדברים שהרבנים אמרו פה, והוא היה מאוד מאוד מודגש ומונחח בחיי הרב, הייתה באמת פסיקת ההלכה ולגדל גדולים. אני זוכר שהשיעורים שהרב היה מעביר לרבנים, לתלמידי חכמים, לא היה איזשהו שיעור שהרב בא עם איזה אג'נדה, אני בא להגיד איזשהו משהו, יש לי איזושהי מטרה או איזשהו מסר שאני רוצה להעביר. השיעורים של הרב היו בנויים מדרך איך ללמד את הציבור ללמוד. זאת אומרת, כולנו מכירים את השיעורים שהרב העביר בלוויין, מה שהיום רב שמואל, ברוך השם, ממשיך את דרכו. אבל שיעורים שהרב העביר לתלמידי חכמים לרבנים, היה סביב שולחן, כשהרב נותן לכל אחד מהרבנים לקרוא ולהסביר, כמו בכיתה. והרב הכווין כל רב לדעת איך מגיעים בסופו של דבר לפסיקת ההלכה. כמו שהזכירו הרבנים לפני זה, כשהיו באים לרב עם שאלות, שאלה על אתרוג, שאלה במראות, הרב לא הסתפק בתשובה של מותר או אסור, כשר או פסול. וגם דרך אגב, הרב מעולם לא אמר פסול או תמה, דרך הרב הייתה לומר תמיד, זה לא טוב. לא השתמש במילים... כמו התורה. כמו התורה, כמו שהגמרא במסכת פסחים מביאה, נכון. וכל פעם שהיו באים לרב לשאול, הרב היה מעמיד את האדם ומסביר לו, למה זה פה לא טוב, איפה פה הבעיה, למה פה זה דבר שהוא כן אפשרי, זה דבר שאולי מסופקים בו, אבל זה דבר שבסופו של דבר כן אפשר להשתמש בדבר. הרצון של הרב היה לגדל דור של תלמידי חכמים, שכל אחד ידע לפסוק, שכל אחד יהיה לו ביטחון בפסיקה. וברוך השם, התורה הזאת גדלה ורבה. ברוך השם. גדולים צדיקים במיטתם יותר מבחייהם, והתורה של הרב, תלמידי חכמים שהולכים בדרכו של הרב, רק מתעצמים והולכים. מדהים. הרב מנחם, אני חושב שדווקא הספרים של ספרי ההלכה, ברוך השם, קונים אותם יותר ויותר. דרכי ההלכה, דרכי טהרה מאז... מאז שישבנו כזוגות צעירים ולפני, הבנו שזה הספר שלאורו אנחנו הולכים, וחיים חיים של טהרה. אבל אני חושב שהמאזינים שלנו יושבים וגם מתקשרים בימי שישי לרדיו גלי ישראל כדי לשמוע מפי הרב שמואל אליהו. את דרך ההלכה ודרך הפסיקה של הרב מרדכי אליהו זכרונו צדיק קדוש לברכה בן איש חי,
וגם פותחים את הספרים שברוך השם נכתבים, ועוד רגע הרב דביר יפרט את כל הספרים שברוך השם נכתבו מאז, בחייו ומאז. אבל אני חושב שמסתכלים על, אני לכל בית מדרש שאני נכנס, אני מוצא את הסיפורים של הרב, את אביהם של ישראל, דווקא בידיים של אבות שיושבים עם הילדים שלהם, אמהות שיושבות עם הילדים שלהם, בין אם זה הקומיקס ובין אם זה, אני חושב, 11 כרכים כבר של אביהם של ישראל. אז אני מבקש מהרב דביר קודם לספר לנו סיפור קצר על מה זה לגדול בבית של הרב שמואל זעפרני, שמספר על הרב מרדכי אליהו והשימוש של הרב מרדכי אליהו, ואחרי זה הרב ברונשטיין. בבקשה הרב דביר. טוב, אז אולי אני אשתף באיזשהו סיפור אישי. בזמנו למדתי בישיבה תיכונית שהייתה מסופחת לישיבת הסדר, והדרך שלי הייתה כל יום שישי שהייתי חוזר הביתה מהישיבה, לפני שהייתי עולה הביתה הייתי עולה להגיד לרב, לקבל ברכה מהרב, לפעמים זה היה כשהרב היה יוצא מהמיק ולפעמים זה היה בבית, והרב היה שואל מה למדת ושואל על הדבר. יום אחד האברכים, הבחורים בישיבת ההסדר, גילו שאני מגיע לרב כל יום שישי. ביקשו ממני להביא לרב מכונות גילוח לבדיקה. וכל יום שישי הייתי מגיע לרב עם 3-4 מכונות גילוח, כדי שהרב, היום זה ברוך השם יותר מצוי מכונות גילוח כשרות, בעבר זה כנראה היה יותר מורכב. כן. והרב היה בודק. באחד מימי שישי הרב אומר לי, בוא תשב פה בביתו של הרב, בוא תשב על הספה. הוא אומר לי, עד מתי אתה לא תדע מה עושים? הייתי בחור בן 15. בוא אני אלמד אותך איך בודקים מכונות גילוח. הרב הושיב במשך קרוב ל-20 דקות, הסביר איך בודקים מכונות גילוח. אני לצערי לא הצלחתי להבין את התורה הזאת באותו גיל, אבל העוצמה הזאת שנחרטה לי בלב, איך הרב אכפת לו לדעת להעביר את אותה מסורת של פסיקת הלכה הלאה. ללמוד וללמד. לא להשאיר את הדברים רק בבחינת תורה שבעל פה, לתורה למעשה. זה אחד הדברים שנחרטו לי, זה דבר שמאוד היה בולט לרב, שבנו פה את שכונת הר חומה בירושלים. היה דיון שלם מתי קוראים את המגילה בשכונת הרחומה. היה דיון בעבר לשכונת רמות, אבל גם כשבנו את שכונת הרחומה. באותם שנים הרב היה מסיים תפילת ותיקין של ראש חודש אדר, והיה, הנהג היה מחכה לו, והוא היה נוסע לשכונת הרחומה לראות אם שכונת הרחומה כבר קשורה לירושלים או לא קשורה לירושלים. בשנת תשס"ג הרב נסע לשם ראש חודש אדר, ראה שהבנייה הצטמצמה עד ירושלים, באותו בוקר ישב לכתוב פסק הלכה, מופיע בספר מקראי קודש הלכות פורים, מכתב שהרב ישב וכתב, שמהיום והלאה שכונת הר חומה דינה כירושלים, דינה לקרוא בתתוו. דרכו של הרב היה תמיד לנהוג הלכה למעשה, ולא רק לכתוב דברים בספרים, אלא ללכת לראות בעין, ללמד בעין. מדהים. להרגיש את הדברים. מדהים. הרב שמואל איתנו? כן, איתכם. איך זה לשמוע את הסיפורים של, כאילו, היו פה עוד ילדים בבית, לא רק הילדים הביולוגיים של הרב מרדכי אליהו. אני רוצה לומר לך שגדלנו ככה, אבל לפעמים אתה גודל ולא קורא לזה בשם. אני זוכר שאחי, שלומי, אחי הגדול, ממש בהלוויה, עמדנו שם על המרפסת של חל יעקב, ואנחנו רואים המון אנשים, לא, אז לא ידענו כמה המון זה גדול, אבל כל מה שידענו רואות, שזה לא רוחב העין, והוא אומר לי, אתה רואה את כל האנשים האלה? כולם מרגישים כמו הבנים של אבא. בדידיה ועובדה. האמת היא ש... בדידיה ועובדה. אני יודע שאתה ככה מרגיש, וגם הרב דביר מרגיש ככה, והרב בנחם מרגיש ככה, אבל הוא אומר לי, כולם פה הרגישו כמו בנים, והאמת, אני לא זוכר את ההספדים, זה בעיניי היה ההספד הכי גדול. זהו, זה משפט אחד שאחי אמר לי, וזה אמיתי לחלוטין, משם צמח השם אחר כך אביהם של ישראל, מהמשפט הזה. אבל הוא קרא בשם לתחושה האמיתית של הרב, שככה הוא הסתכל על כולם, הסתכל על ה...
על כל הילדים הנוסרים שהיו בקריית משה, שההורים שלהם לא ידעו איך להכיל אותם, והרב היה מחדק אותם, אוהב אותם, מספר להם סיפורים, עשה להם כוסתי, נעיר להם פנים, לאנשים קרובים, אנשים רחוקים. אני פגשתי הרבה מאוד אנשים שאמרו לי, שאני חי מהארת הפנים של הרב, זאת אומרת אפילו לא מדיבור. לאורך השנים שמעתי כל כך הרבה אנשים שאמרו לי, אני רק באתי לראות אותו וזהו. אפילו לא לשמוע אותו, רק לראות אותו. אבל מנחם, כן, אנחנו משתוקקים לשמוע את הסיפור האישי. לא, אני, יש לי המון דוגמאות לנושא הזה של, של, של המענה, של ה... אני תמיד מספר לכולם, הרב, הרבנית מאוד, יש לי, שתהיה בריאה ושתאריך ימים, אמרה לי, אמן. תמיד זה טוב שאתה בא לשבת עם הרב, כי זה חוסך לו זמן, כי אתה שואל אותו בחצי דקה, אתה שואל אותו שאלה, הוא עונה לך בשתי דקות, וכשהוא יושב עם אנשים, הוא לפעמים יושב שעה כדי לשמוע את כל הפרטים. וזה גם הראה לי שהוא טוב, הוא רצה כדי לענות למישהו ולמצוא פתרון, הוא רצה לשמוע את ה... ולכן היא הייתה... הייתה אומרת, והייתי מגיע הרבה פעמים בבקרים ויושב איתו על כל השאלות, וגם על זה עוד מעט אני אספר לכם כמה וכמה נקודות, והוא מאוד, ואמר לי, זה בסדר, ותענה, היחס האישי היה מאוד מאוד חזק. אני זוכר שהייתי יושב איתו על כל הפרטים, סיפרתי את זה בעבר, שהייתי אומר לו מה בדיוק הקשיים של אותו זוג וכדומה. ופעם אחת אמרתי לו, הרב, אני מבקש, האישה מבקשת שתבטיח שיהיה לה ילדים. אז היא אומרת לי, מה אני, הוא אמר לי, מה אני נביא? אני יכול להבטיח לה שיהיה לה ילדים? אז אני בתור בן כזה אמרתי, הרב, אני זוכר שבאתי מאיזו אישה והיא בכתה וביקשה שתבטיח לה, ואתה הבטחת לה. אז הוא אומר לי, נכון, כי היא בכתה ושערי דמעות לא ננעלו, אני יכול לא להבטיח לה? ראיתי שזה מה שיעזור לה. אבל כשהיא יצאה, אמרתי לקדוש ברוך הוא, הקדוש ברוך הוא תעזור לי, הבטחתי לה, איך אני יכול להבטיח בכלל? ואז הקדוש ברוך הוא נתן לי ציאת הדשמיה, וריחם עליי ועזר. אבל אני לא יכול להבטיח. אני חושב שהסיפור הזה מראה מאוד, מאוד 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 חשוב מבחינת עצם ה... ואני חושב שאפשר לצרף לזה גם את, את הרצון לענות לאנשים ולהבין את המצוקה שלהם. ואני תמיד מביא, הרי ישבנו עם הרב, והרב אמר לרבנית שתוך כדי שיושבים שלא תעביר טלפונים, אז הרבנית אמרה, הרב, אבל יש אישה במקווה, אז אני יכול לא... אנחנו לא יכולים לא לענות לה, היא רוצה לדעת למה היא עושה. אז את הטלפונים האלו הוא היה... מקבל. היא הייתה מעבירה, ואז וכשישבנו עם הרב, אז יום אחד הגעתי, והרב לא, הרב זה היה כבר 11 בערך, והרבנית אומרת לי, אתה יודע שהרב עוד לא אחר ארוחת בוקר. יש לך משהו בינתיים לעשות? טוב, אבל אם הגעת, אז הוא לא יסכים שתחכה.
אז עד היום אני לא יודע אם הוא אמין לי, אבל אמרתי לו, הרב, אם יש לך משהו לעשות איזה רבע שעה, אני רוצה לענות לכמה טלפונים. אז הוא אמר, טוב, טוב. ואז הרבנית נתנה לו לאכול, ואז אני עניתי לטלפון. וזהו, ואז ישבנו, וקרה לי דבר שאני לא... אני תמיד, כמובן, כמובן, סוגר את הפלאפון כשאני יושב עם מישהו. וכי אותי מזעזע, אני יכול לראות אדם יושב בניחום אבלים ועונה לטלפון ואומר שהוא בניחום אבלים. אין כזה דבר, יש כבוד לה. בקיצור, אבל שכחתי לסגור את הטלפון, ותוך כדי שאני יושב עם הרב, פתאום הטלפון מצלצל. אז החלפתי צבעים, מיד סגרתי, ואמרתי לו, הרב, סליחה, שכחתי לסגור. אז הוא אומר לי, הרב בורשטיין, רחמנות, תענה להם, הם צריכים אותך. אז אמרתי, אז עניתי וזה, אבל אמרתי, טוב שהרב יעזור לי לענות, הוא כמובן עזר לי, אבל מאז, שמתי לי בטלפון את המנגינה של שיר כשמתרסנים, שיר שהרב אליהו מאוד אהב, זה השיר רחם. רחם, בטח. כן, ואז למה? כי כשהטלפון צלצל ושר לי את השיר הזה, אז זה יזכיר לי שאני צריך לרחם ולענות, שאין כזה דבר לא לענות. ולכן זה לימד את האישיות ואת הדברים שלא רק מישהו שואל אותך תרחם, תענה, והוא גם, אתה רואה, תמצא פתרון. מדהים. אני הרב שמואל, אנחנו מסתכלים על כל אותם אנשים ש הצליחו להגיע להלוויה שממש הייתה תוך כמה שעות, וגם לאלה שלא זכו להגיע להלוויה, אבל כשהרב פוגש אותם, הרי אני מסתובב עם הרב שמואל מדי פעם, אני לא יודע אם את אנשים יודעים, אבל מדי פעם אני זוכר להיות עם הרב שמואל, לא רק ברדיו, וכל פעם שמישהו מגיע לרב שמואל ומספר לו סיפור על הרב מרדכי אליהו, זיכרונו לברכה, מיד מוציא פלאפון, מיד מקליט, אני הרב לוקח את השם שלו, מי הוא, טטטה, זה הסיפור, מצוין, ומעבירים אותו כבר לספר הבא, כבר נמצאים ב-11 ספרים. כל סיפור, סיפור אמיתי עם מי שאמר אותו. הרב שמואל, אנחנו... כן. הרב ודאי זוכר את היום בסוף השיבה, היום האחרון של השיבה שהרב... הרב שלומי בן באו ואמרו שצריך להוציא את הספר עד ה-30, וברוך השם זכינו לקחת חלק קטן ולוודא שהספר יצא לאור עד האירוע הגדול בנייני האומה לעילוי נשמתו ב-30 של, של, של הרב. אבל אני יושב וקורא את הספר מדי פעם, שאני גם צריך להיזכר ולהתחבר שוב בצורה עוצמתית יותר. ואני נזכר בשני אופנים. א', האופן הפשוט של היחס של הרב אליי, בין אם זה לפני גיוס ובין אם זה לקראת חתונה וחתונה, ואז בשליחות לקנדה, לוונקובר, ותוך כדי השליחות, ולענות על כל שאלה שהייתה לנו שם, וגם שבתפקיד פה ב-OU, אבל אני חושב שמעבר להכל, אני ישבתי שם מדהם, אני מה זה, אברך צעיר בן 24-25, מקבל ממנו הדרכות של איך אני אומר להוביל קהילה שלמה בקנדה. ואני מרגיש שהרב נותן לי כתפיים עוצמתיות, ענקיות, שאיתם אני אמור לצאת לקנדה. ואיתם אני אמור לדאוג באמת לצרכים ענקיים של הנוער, של הקהילה.
ברמה שאני יוצא מהפגישה הזאת, כמו שהרב בונשטיין אומר, כמו שהרב דיר אומר, אם הוא עצים אותך בגיל 15, אז אני זכיתי להרגיש שזה קצת יותר מאוחר, אבל, אבל וואו, כאילו, באמת, הוא שם אותי בקצה השני של העולם, ושם אותי במקום כזה של וואו לעשות. אבל אני חושב שמעבר לעוצמה האישית שהרגשתי, לי ולאשתי, לצאת לשליחות, אני ראיתי את המקום שהוא היה מתייחס לילדים שלי. וזה לא שאבא ואמא יוצאים לשליחות, זה שהמשפחה יוצאת לשליחות, ולכל ילד יש את התפקיד שלו בשליחות הזאת. היינו חוזרים בסוף כל שנה לארץ לדווח לרב מה קורה וכדומה, והוא תמיד היה שואל את הילדים, גם שהם היו בני 4 ו-5, אז איך אתם מרגישים? איך החברים שלכם שם? איך הלימוד תורה שם? ואתה אומר, תקשיב, כאילו, זה גדול דור שמסתכל לילדים בצורה של, כאילו, אני מעצים אותך, אתה ילד בן 4, ואתה נמצא בסוף העולם, ואתה הולך לגן עם ילדים אחרים, ומה התפקיד שלך בגן עם הילדים האחרים? וזה היה מדהים. אז הייתי רוצה לשאול את הרב דביר, אולי עם הילדים שלך, איך ראית את היחס של הרמוד חייליה או לילדים שלך? הילדים שלי עוד היו קטנים כשהרב נפטר, אבל באמת היחס של הרב לילדים זה סליחה, זה תורה בפני עצמה. כמו שהרב אבי הזכיר פה, היחס של הרב לילדים היה לפני הכל. כשהיו מלווים את הרב בשבתות מבית הכנסת הביתה, היו יוצאים איתו 40 אנשים, 50 אנשים, מלווים אותו בדרך, שואלים אותו שאלות. וברוך השם, הרב היה מתפלל בנץ, ופה במניין של הרב הרבה הרבה ילדים. וכשילד היה שואל את הרב שאלה, אז הרב היה נעצר. כשמבוגר שואל, הרב היה ממשיך תוך כדי הליכה מדבר. אבל כשילד רוצה לשאול את הרב שאלה, הרב היה נעמד, מתכופף לילד, שומע את השאלה שלו, עוצר את כל ה-40-50 אנשים שאיתו. אני זוכר שהיו אני אשים סוגריים, ואני אגיד שבתוכנית ביום שישי של חיים כהלכה בגלי ישראל, שילד מתקשר עם שאלה, אתה שומע את החיוך של הרב שמואל. כן. ברוך השם, רק רד דעבוע. מבינים איך זה הגיע. ברוך השם, אני זוכר שהיו עושים סימי מסכת, בערב פסח, תענית בחורות, וערב פסח, כולנו יודעים, זה זמן לחוץ. צריכים להספיק, זה סוף זמן אכילת חמץ, ביעור חמץ, הרב היה עוד הולך לאפות מצות וחצות יום, מקווה, זמן לחוץ. אבל רוצים לעשות סיומי מסכת. אז הרב היה מעמיד קודם את הילדים, שכל ילד יעשה סיום על מה שהוא רוצה, גם אם זה מי סיים מסכת בגמרה, מסכת בגמרה, אבל גם מי שסיים רק פרק בגמרה, או מסכת במשנה, סדר במשנה, הרב היה נותן להם לדבר כמה שהם רוצים לעשות את הסיום בפני כל המבוגרים. אחרי זה שהמבוגרים היו עושים סיום, היו עושים את זה קצת בזריזות, אבל קודם כל לתת לילדים את המקום שלהם, כדי שיצמחו להיות גדולים בישראל. כן, כשאנשים לא רוצו לגדול, רוצו להישאר ילדים, קבל את היחס הזה. הרב שמואל. הרב שמואל? איתכם. כן, הרב אבי. חייבים לקבל את התגובה, הרב שומע פה דברים מהבנים הלא ביולוגיים, אבל המחוברים כל כך. מה זה עושה לרב? אני חושב שהרב היה תמיד חושב על הדור העתיד. לא רק הוא, זה דור שלם, דור של אלה שהיו בהקמת המדינה, היה להם עיניים כמו רבי עקיבא. להסתכל על הילדים שמשחקים ברחובותיה. לראות את הילדים האלה שהם דור העתיד. הרב היה משקיע מאוד בילדים, שזה, אפשר לעשות ספר שלם מהסיפורים, כמה שהרב היה משקיע בילדים. לפעמים אנחנו לא מתפלאים כמה הוא משקיע, אבל הוא ממש משקיע. הרבה הזדמנויות, לפעמים היה דוחה דברים, שאתה אומר, רגע, זה יותר חשוב, לא? של הרב זה היה הכי חשוב. היום אתה פוגש את זה, היום אתה פוגש, אומר, כן, אני זכיתי, אני הכרתי את הרב אליהו, קיבלתי ממנו סידור. אתה יודע, אנחנו הרבה פעמים שומעים אנשים שאומרים, איך לא זכיתי לפגוש את הרב אליהו, אני שומע, הרבה פעמים אני שומע אנשים, אני אומר להם, למה לא זכיתם, אתם יכולים לזכות להכיר אותו. הוא איך? מה זה איך? הרב אליהו זה
זה נשמה, נשמה קיימת. נכון, יש לבושים, יש גוף, אבל הנשמה... חלק מהנשמה אתה יכול להכיר דרך הסיפור, דרך התוכנית הזאת. אתה יכול להיפגש עם הבן אדם. אתה נפגש עם הרוח הגדולה שלו. אז זה לא רק סיפור. אתה ממש נפגש, הרוח הזאת קיימת, היא לא פגה מן העולם. זה כמו שיעקב אבינו, לא פג מן העולם, הוא קיים. אברהם אבינו, הוא קיים, מגן אברהם, אתה אומר, לא? רשמי זה דבר קיים, רשמי זה לא סיפור היסטורי. רבי עקיבא, זה סיפור, זה קיים ממש. זה רוח שקיימת, היא לא פגה. אפשר לסרוק את בשרות מסוכו של ברזל, אז זה הבשר. אבל רבי עקיבא, אין לך דבר יותר קיים בעולם מרבי עקיבא. זה הכי קיים, קדוש לעולם קיים בגמרא. אז באמת זה ככה, אנחנו ממש מרגישים, אני אומר, אדם, הוא נמצא, מה זאת אומרת? הרב אליהו נמצא, זה לא סיפור היסטורי, זה הוא, פה. הוא פה. הזוהר אומר שאילולי הצדיקים האלה, העולם לא היה קיים. וכשאתה קורא את הזוהר מבחוץ, אתה אומר, רגע, זה משהו מיסטי כזה. אבל כשאתה גודל ואתה מתבונן, אתה אומר, רגע, זה הדבר הכי מוחשי שיש. אין דבר יותר מוחשי ממה שהזוהר אומר. צדיקים מקיימים את המציאות. התורה של הרב אליהו, אנחנו מרגישים אותה היום. אני מרגיש אותה, כמו שאתה אומר, ב-24-7. לא שאני רואה ילד, אני אפילו לא חושב, אבא ככה עשה, זה גם אני צריך ככה לעשות. לפעמים כן, אבל לרוב אני... חלק מה-DNA. בדיוק, אתה אומר, זה הרוח שצריך להמשיך אותה. כשאתה מתעייף ואתה נחלש, אתה אומר, אבא עשה, אז גם אני צריך לעשות. אבל... וקובע השם יחליפו כוח. בדיוק. עם הפירוש המיוחד של הרב. בדיוק. נגיד אותו שוב הרב. מה, את הפירוש? תגיד, בטח. שאלו את הרב מרדכי אליהו, איך יכול להיות, כאילו, כל כך הרבה שעות, הרב לא ישן, קם לנץ כל בוקר, כאילו, איך הרב מצליח? אז הוא אמר שכשהוא מקבל חולשה, והוא יודע שיש לו עוד הרבה טוב לעשות, אז הוא אומר, תשמע, אני אומר לעצמי, בטוח יש מישהו בעולם עכשיו שעומד לעשות איזשהו פשע. עומד לפרוץ לבנק, עומד חלילה לפגוע במישהו, עולה, אז אני אומר, הקדוש ברוך הוא, קח את הכוח שיש לו, תעביר לי, אני אעשה איתו טוב, ואת החולשה שיש לי תיתן לו שהוא לא יעשה משהו רע. וקובע, השם יחליף בכוח. אני אעשה את זה לא מעט הרב, אני חייב להגיד את האמת. אז כל אחד מכיר את הסיפור הזה בגרסה אחרת, אבל הרוח, כמו שאמרת. טוב. זהו. כי כל פעם הרב היה מחליף כוח עם מישהו אחר. הרב מדבר על להתחבר לאישיות, לדמות ולדרך של הרב מרדכי אליהו זכרונו קדוש לברכה. אנחנו נזכיר למאזינים שלנו שביום ראשון בעזרת השם אור לקפה סיוון, כלומר בעצם היורצייט הוא ביום שני, אז יום ראשון אור לקפה סיוון, יהיו כמה אירועים. דבר ראשון ברחבת הר המנוחות, כבר בשעה 6:30 תהיה שם עצרת תפילה, סליחות ודברי תורות, אז ב-8:30 התוועדות בתורתו ודמותו לתוך הלילה, כאשר יהיו שטלים ללא תשלום מהכניסה לעיר. אז התחנה של הכניסה לעיר, אני חושב עצמי שזה ביציאה מהעיר, מ-6 עד 12 בלילה יהיו שם שטלים, ולא תתאפשר כניסה לרכבים פרטיים. אז צריך לחנות איפשהו ולעלות על השאטלים, או ללכת ברגל. לחנות בקריית משה, ללכת ברגל, זה לא, ממש לא נורא. בנוסף, יש הילולה ותפילת נשים בהרשמה מראש באולם שירת ירושלים. אז ממליץ להיכנס לאתר של הרב hse.org.il כדי באמת להירשם לאירוע נשים. לאירוע הגדול בהר המנוחות יש מקום לכולם, לא צריך להירשם. אז יש עשרות אלפים רבים, אבל באמת, ברוך השם, לא צר לי המקום. מה שאני כן אגיד זה שברוך השם, הרבה מאוד רוצים להגיע לציון של הרב בהילולה, זה להתחשב באחרים. הגעת לציון כמה שניות ולזוז הלאה. זה תמיד צוואר בקבוק שם, שכולם רוצים להתחבר באמת לרב, אבל אני חושב שהקטע הכי מרומם הוא באמת
ברחבה שם, עם כל הסיפורים, ועם כל אחד שמדבר באמת על החיבור שלו למורנו ורבנו, הוא באמת דבר, ערב ש... אבל הכל יהיה בסידור חי ערב. נכון? רבי צריך להדגיש פה, כן, רבי צריך להדגיש, אתה מדבר עם הרב בורשן והרב דביר זעפרני, זה שתי דורות, צריך לשים לב. הרב בורשטיין זה דור ראשון, הרב שמואל זעפרני, הרב השלום זה דור ראשון, הרב דביר זה דור שני, גם אצלנו, אתה מדבר על תפילת נשים, זה דור שני, זה רחלי, זה כבר הנכדה, לא הבן, זה הנכדה שגם הרגישה כמו... אני מרגיש תמיד שאני צריך להעיר אחרי הרב, שהוא אומר רחלי, הרב מדבר על הרבנית רחל בזק. כן, בבית היא רחלי, כן. בבית היא רחלי, כן. זאת אומרת, וגם כל התפילה שתהיה שם, זה תפילה עם החיילים, שגם בזה אנחנו, גם אתה הרב אבי וגם אני, מרגישים המשך, כמו הרב שבערב מלחמת ששת הימים, במקום לנסוע לרשב"י למירון, נסע לרשב"י שנמצא עם החיילים. נסע למחנות הצבא בדרום. שזה, אנחנו כל העצרת נעשה יחד עם משפחות של חיילים, של גיבורים שמסרו נפש למען עם ישראל. אני קשה לומר משפחות שכולות. עם משפחות של חטופים. גיבורים. גיבורים, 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 גיבורים. עם לוחמים. כי הרב, אנחנו יודעים, כולנו יודעים, לא רק לספר את הסיפור, אלא את ההתרגשות של הרב שהיה מספר, אין מאיתנו שלא זוכר, לא מול עיניו התמונה של הרב, כשהוא מספר איך חייל מתקשר אליו מהצבא ושואל שאלה הלכתית. אני לא חושב שמישהו ראה פעם את הרב באהבת ישראל, אהבת השם, התלהבות, אשר בחר בנו מכל עמים, הרי ברגעים האלה. איך יכול להיות? חייל נמצא במלחמה, לוחם, שואלתי, מה מעסיק אותו? שאלה הלכתית. היה אומר, ריבונו של עולם, איך יכול להיות? תראה איזה בנים יש לך. כל פעם מחדש, כל פעם מחדש. זה מתחיל בסיפור של חמי, שהוא היה בן שושן, וזה סיפורים, גבי סיפורים, שתמיד אומר, איך יכול להיות? שואל אותי על נטילת ידיים, הוא נמצא, חיים שלו בסכנה. יצא לי לכם, הוא שואל אותי ללכות נצלת ידיים, זה נשמע לו כמו רבי עקיבא כזה. מדהים. הרב אוסטן. היה לו מאוד חשוב גם בקדושה ובתארה, והוא היה אומר, אנחנו היינו לומדים עם חתנים, אז הוא היה אומר לי, כשחתן שואל אותך שאלה שנראית לך שהוא... לא בעניינים, והוא שמר על קדושה וכדומה, התייחס אליו הרבה יותר בכבוד, תגיד לו, תעזור לי. ובעקבות זה אני היום ממשיך להגיד, זאת אומרת, אני אומר לך, אתה תהיה נודני. כשמישהו שואל הרבה וככה קצת מנדנת, אז אני עונה לו, ואחר כך אני אומר לו, סליחה, אתה עדיין לא זכאי לתעודה, אז בבקשה תמשיך לנדנד. ודברים שזכיתי ללמוד גם מאבא שלי, שעכשיו בקף סיבן היה היורצת שלו, וגם מערב, אז כל הדברים האלו מלמדים אותך פשוט להשקיע בכולם. ואני חושב שזה נקודה... חשובה מאוד האמירה הזאת, ואני למדתי להגיד את זה לא כאילו איזשהו חיצוני תנדנד, אלא באמת. והיום אני נמצא במצב שלכן אני אומר לכל אחד שאפשר להתקשר בכל שעה, ואם אני הולך לישון אני אסבר את הטלפון, אבל אפשר להתקשר באמצע הלילה. כן. באמת היא שאני... אמירה נכונה. זאת אומרת, אבל ככה צריך לדעת שהדברים זה היה אצלו חיים, זה היה אצלו חשוב. הוא אמר את הדברים בצורה אמיתית, לא הצגות. כשאתה מרגיש שהדבר אמיתי, אז זה עוזר לך.
נחשבים פה עם הרב דביר זעפרני, ואני נזכר במה שמורביך אמר לי, הרב שמואל, אמר לי, אתה יודע, יש הרבה מאוד אנשים שרוצים לבוא לדבר עם הרב מרדכי אליהו, אתה יודע, אחרי התפילה יכולים להיות עשרות רבות, אם לא יותר, של אנשים, או אנשים שמגיעים בארבע בבוקר כדי לרשום את השם שלהם על הפתק, על המדרגות שעולות למעלה, כדי לתפוס כמה דקות עם הרב. והרב שמואל זעפרני יושב שם, בחדרת קודש, ומדהים. אז הוא בא אליי פעם אחת, הוא אומר לי, תדע לך, יש רק בן אדם אחד, שבשנייה שהוא נכנס, הרב מיד רוצה לדבר איתו. אמרתי לו, מי זה? הוא אומר, הראל חצרוני. הוא אומר, ברגע שזה הגיע לנוער בסיכון, שזה הגיע לנערים ונערות שבאמת במצב שהם צריכים את ההכוונה ואת החום ואת האהבה הזה, אתה ראית את העיניים של הרב בועקות. ואני נזכר ב... יש לנו סרטון, בתור באוי, יש לנו סרטון של שעה וחצי, שהראל יושב ביחד עם הרב מרדכי אליהו ו... הרב סטבסקי והרב פנחס רובינשטיין ורפאל דנן שאז עבד באוי וניהל את הזולה ועם הכוונות ברורות, ברורות, שעה וחצי, מה אתה עושה במקרה כזה, מה אתה עושה במקרה כזה, איפה, למה, זה היה פשוט מדהים וזה היה בדיוק חודש לפני שהרב חטף את התקף לב, כאילו נתן לנו שעה וחצי, איך אתם תמשיכו לנהל את הזולה הזאת. כן, ממש אורים ותומים, ממש אורים ותומים. כך שאני הייתי שמח לשמוע מהרב בורנשטיין, על שהוא היה מביא את הילדים, שהרב בורנשטיין היה מביא את הילדים שלו לרב. מה הוא ראה שם? זה היה דבר מדהים, שהרב בורנשטיין היה מביא את הילדים שלו לרב. עד היום, אני מרגיש, הוא היה בנושא הזה של ה... היה לפני כמה זמן, ממש לאחרונה, הגיעה אישה עם הזמנה, וזה היה נס גדול, והם נרשמו לאימוץ, וקיבלו תשובה שהם יכולים לאמץ. אז הרב אליהו אמר, סליחה, לכם יהיו ילדים, ואימוץ מיועד לאנשים שלא יהיה להם ילדים, אז אל תיקחו את הילדים האלו, תנו להם, והוא אמר להם ש... מה כן, מישהו שצריך, אז בסדר, אבל למה אתם תעשו את זה? והמצב היה באמת לא קל. אבל הרב אמר דברים ברורים, ואחר כך כשהיו הילדים, אני אגיד לך את האמת, לפעמים זה היה ממש נס רפואי, ולפעמים היה צריך בדיקות באמצע הריון, והייתי בא עם האישה, ואני פחדתי לעשות בדיקת מי שפיר, שזה סיכון של אחוזים ממש מצחיקים של סיכון שזה ייפול, אבל אמרתי, עד שזה הגיע, אז הרב אליהו אמר לי, אם צריך רפואית, מה הבעיה? אני לא מבין. אצלו זה היה כל כך חזק, הנושא הזה, ואחר כך התודה והשמחה לאנשים שהגיעו ושהיה מברך אותם, זה היה מדהים לראות. וגם ההתייחסות איך שהוא היה, כשכבר היה מגיעים עם הילדים לגיד לחלקי אחר כך, או היינו מגיעים או לבר מצווה, אז ההתייחסות הייתה כמו שהוא התייחס לילדים שלו. זה היה כאילו, זה הבן שלי, זה הנכד שלי, וכך הוא היה מתייחס ומברך, וממש עם כל הנשמה, ואנשים... הייתה התרגשות. זה לא אופה קרה לי יום אחד, זה קרה לי המון, וכל פעם הייתי מתרגש מחדש לראות את זה. התשובה היא, הסבר אני חושב, בגלל שגם ילד יש לו נשמה גדולה, הכגוף הוא עדיין לא
הוא עדיין ילד, אבל הנשמה היא נשמה גדולה, והרב היה מתייחס לבן אדם מצד הנשמה שבתוכו. ולכן הוא היה שולח אותי במצבים שבהם היו נהרגים בקרב או משהו, ילדים או דברים מסוימים, אז הרב תמיד היה שואל אותי, יש אפשרות שיות לב? והוא תמיד היה אומר, זה לא במקום, זה להגדיל את השליחות שהייתה. ואני הייתי מקבל ממנו, הוא היה שולח אותי לפעמים לניחומי אבלים וזה, הוא היה אומר לי, תגיד שזה נשמה כל כך גדולה שהספיקה בזמן קצר מה שלנו לוקח חיים שלמים, ושיבינו ההורים איזה נשמה גדולה הם החזיקו. ואני כשהייתי מגיע עם הדברים של הרב, אנשים עד היום אומרים לי, כשבאת עם זה של הרב, אז זה שינה לנו את הכל, והשבעה הפך להיות מבט שונה לחלוטין. הוא היה מלמד אותי, ועד היום אני עושה את זה, לתות קצת שיעורי בית, לדעת כמה ילדים יש, ומה כן יש ומה לא, לא לבוא ככה סתם באוויר. ואני עושה את זה עד היום, את התדרוכים האלו ואת ההדרכות האלו ואת ה... ואני מצטט אותו ואז אני מראה, זה ההמשך וזה הדברים שמאוד מאוד משמעותיים מבחינת עצם הדברים. וכש זה גם גרם לכך שאמרתי לו למצוא פתרונות. ויש דברים שהיה שאלות הלכתיות שלא תמיד היו זה, אז הוא אמר לי, כל דבר שלא טעות ולא שטות, אתה יכול לסמוך עליו. היה לי אחר כך שפעמים מפתעות, שעל דברים מסוימים הוא אמר שזה טעות, אבל בסדר. אני... טוב. אני חושב שחושבים על עמוד חייליהו, אז כל כך הרבה אנשים מבחינתם, זה התמונה שיש להם מהחלק ישר עמוד חייליהו עושה. וזה היה מדהים איך כל פעם הרב היה שואל, רגע, איפה המצלמה? איפה האמא? איפה האבא? היה מוודא שהכל מסודר כדי שהילד יקבל את התמונה המושלמת בשביל עצמו, כדי לזכור את הרגע הזה, שהוא עובר חלקה, שהוא עובר שלב בחיים, שהוא מתעצם, שהוא מתחיל חיים כילד בן שלוש, וכולנו יודעים שאחרי חלקה ילד בן שלוש הוא לא הילד שהוא היה יום קודם. ואני זוכר שהבאתי את הבן שלי, הרב שמואל, זוכר שנסענו לשערי צדק, שהרב היה בטיפול נמרץ, עם צינורות, זה היה כבר, זכינו לעשות לי חזקל חלקה שם בתוך הזה. ראיתי את העיניים של הרב, וואו, מתמלאות בשמחה שבאו אליו לתוך המחלקה, בתוך הבידוד שם כדי לעשות חלקה. ואתה ראית שהרב אומר, שמע, אני יודע שהילד הזה יהיה ענק. ואיזה זכות יש לי, כביכול, להיות, אתה יודע, בקטע כל כך חשוב. אבא שלום. מה הרב? אני באמת רוצה להוסיף שזכיתי לשבת עם הרב שמואל, והכנו דף כזה, שאומרים בכלל, כי מי שרוצה, נשמח לשלוח לו את זה באימייל, או בכל צורה אחרת, ככה כל מיני קטעים ש... וברשות וכדומה שאומרים בזמן החלק, כי זה ככה נותן מיוחדות למאמר. ובאמת עד היום אני בעקבות השאלות של הזה אומר, אם אתם יכולים להביא את הסבא וסבתא, אז אני מאוד למדתי מהרב, וכמובן את האמא ואת כולם.
רב היה אומר גם לאמא לברך את הילד, אז זה גם נקודה חשובה של ככה לחשוב על דברים שלא חשבת. מאוד חשוב, אנחנו נבקש מהרב שמואל לסיים 30 שניות לסוף השידור. הרב שמואל, בבקשה, מילים של הרב לפני שכולם יראו את הרב ביום ראשון בערב בהר המנוחות בהילולה. חשוב תמיד להזכיר שכל המדרגות שהרב הגיע אליהן זה מתוך עמל של תורה. יגידו אנשים, יש כאלה שעמלים בתורה ולא מגיעים למדרגות האלה. אני חושב שזה עמל תורה מדויק. זאת אומרת, מי שלומד תורה באמת, כאילו, באמת עמל בתורה, שהוא והתורה נהיים אחד, תורתו, כן? כמו שהגמרא אומרת, זה חלק ממנו. אז זה מה שצומח. כי תסתכל, גם צדיקים אחרים, נגיד, בבא סאלי, או הרב קניבסקי, או הרבי מחב"ד, הם גם היו כאלה. הם לא למדו אותו בית מדרש, אבל הם למדו את אותה תורה, נכון? אבל שמעו גם על טהרה ועיניים ו... אבל זה חלק מהתורה. מה מכניסים לפה, כן? כן. זה הכל חלק מהתורה, את התורה בשלמותה, בלי חלק, כן חלק לא. זה עיר פה, זה עיר שם, כל התורה. גם את כל התורה, מבין, חי אותה וזה, הוא צורח אותו דבר. כן. אז כל המידות זה חלק מהתורה, כל הקדושה זה חלק מהתורה, כל הרוח הקודש שהזכרת פה, זה חלק שהזכרים קודם ברב מנחם, זה חלק מהתורה, זה הכל מתוך, הכל צמח מתוך התורה. זה לא איזה הרגשות, זה הכל בנוי על יסודות איתנים, לכן זה היה כל כך חזק, כל כך יציל, כל כך מוצק. ודאי שמו כן תהילתו. אמן. הרב, אני חושב שזה דרך מדהימה לסיים. אנחנו נבקש מהרב מיכאל אנקרמן לשים את השיר של התפילה של הרב מרדכי אליהו, ועם זה לסיים את השידור. אבל אנחנו נגיד תודה ענקית גם לרב דביר זעפרן, תודה לך, וגם לרב רונן ברבן הרב שמואל אליהו רב הרי של צפת. אנחנו לא נסיים לפני שאנחנו נזכיר למאזינים שלנו שאנחנו נהיה פה כמו כל יום שישי כאן ברדיו גלי ישראל בתוכנית חיים כהלכה עם מורנו ורבנו רב שמואל אליהו רב הרי של צפת, ביום שישי כמו כל יום שישי בשעה 12 כאן ברדיו גלי ישראל, בשאלות ותשובות עם מאזינים, תוכנית חיים כהלכה. ובעזרת השם ההילולה ביום ראשון ברחבת הר המנוחות בשעה 6:00 שאטל עם הכניסה לעיר עד 12 בלילה, התוועדויות, עצרת תפילה, סליחות, דברי התעוררות והכל. ומי שרוצה להגיע לתפילת נשים, הרשמה מראש, כי יש באמת ביקוש גדול, באולם שירת נשים, כנסו לאתר של הרב שמואל אליהו, hse.org.il, וכמובן שהכל יהיה בשידור חי, גם בערוץ היוטיוב של לשכת הרב שמואל אליהו, של דרכי, אני משאיר עצמי שבכל ה... כל הערוצים, קיצור, חפצו בטוח שיהיה, אבל מתרגשים לראות את כולם שם. זהו, לילה טוב, בשורות טובות וגאולה. תודה לך, ותודה לאחים שלנו. תודה רבה. תודה.